נתונה הפונקציה הזו fx שווה 9 מינוס 4x בריבוע חלקי 1 מינוס x בריבוע. מיצוי את תחום ההגדרה של הפונקציה fx. יש לנו מכנה, אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס, כי אנחנו לא מחלקים באפס. אז ניקח את המשוואה הזו, נשווה אותה לאפס, נבדוק מתי היא מתאפסת. אני אעביר x בריבוע לצד שני, יוצא x בריבוע שווה 1, והתשובה היא x שווה 1. מה יהיה? למה אתם תמיד שוכחים את המינוס 1? בסדר? תשובה של x בריבוע שווה 1 זה 1 מינוס 1. אנחנו לא רוצים שזה יקרה, ולכן אנחנו רושמים x שונה מפלוס מינוס 1. לא רוצים ש-x יהיה 1, ולא רוצים ש-x יהיה מינוס 1, כי זה מאפס לנו את המכנה. וזה תחום ההגדרה. א' 2, מצאו את הסימפטוטות של הפונקציה המאונחות לצירים. יש את האופקית ויש את האנכית. אז בואו נתחיל מהאנכית, אלה. הקירות האלה שאסור לעבור דרכם. מה שמאפס את המכנה, אבל בסוגריים, אני אומר, אבל לא את המונה, בסדר? אמנם בארבע השאלון הזה לא כל כך מקפידים על הקטע הזה, אבל מה שמאפס את המכנה, סוגריים אני מוסיף רק לצאת ידי חובה, אבל לא את המונה. x שווה 1, x שווה מינוס 1. אז זה יהיה הסימפטוטה אנכית. אנחנו נבנה שם קיר ב-x שווה 1 ועוד קיר ב-x שווה מינוס 1, ואסור לנו לעבור דרך הקירות האלה. והסימפטוטה האופקית, זוכרים מה עושים? לוקחים את החזקה הגבוהה במונה עם המקדם שלה. כלומר, מינוס 4x בריבוע, חזקה הגבוהה במונה, חזקה הגבוהה במכנה, עם המקדם שלה, כלומר עם המינוס. אם החזקות זהות, אז מה אנחנו עושים? המקדם של זה חלקי המקדם של זה, מינוס 4 חלקי זה מינוס 1, כן? זה בעצם, אם לא כתוב כלום זה 1. מינוס 4 חלקי מינוס 1, מינוס חלקי מינוס זה פלוס, ו-4 חלקי 1 זה 4. אז יש לנו הסימפטוטה y שווה 4. מיצו את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים. אז בואו נתחיל, חיתוך עם ציר y, מציבים x שווה 0. 9 זה 9, 4 פחות או מינוס 4 פחות. 0 בריבוע זה 0, 4 כפול 0 זה 0. נשאר לנו 9 במונה, חלקי. 1 מינוס 0 בריבוע זה 1. אז 9 חלקי 1. אז יש חיתוך עם ציר y שזה 0, 9. עכשיו נעשה חיתוך עם ציר x. בעיקרון מספיק לקחת מונה ולהשוות לאפס, לוקחים את הביטוי הזה ומשווים לאפס, לא צריך את כל הפונקציה, רק את המונה מספיק לוקחים ומשווים לאפס, כי ברגע שהמונה מתאפס, אז כל זה מתאפס. 9 מינוס 4x בריבוע שווה 0, זה עוד פעם משוואה ריבועית שמזכירה לנו את מה שהיה קודם עם x בריבוע שווה. אני אעביר את זה אגף, 4x בריבוע שווה 9. רוצים להגיע ל-x בריבוע, לא לשכוח. אנחנו רוצים להגיע ל-x בריבוע, אז נחלק ב-4 ונקבל x בריבוע, אתה שווה ל-9 חלקי 4. לא להיבהל. בסדר? הולכים למחשבון ומוציאים שורש. זה יוצא 3 חלקי 2, אבל לא לשכוח עוד פעם, פלוס מינוס 3 חלקי 2. 3 חלקי 2 זה 1.5. פלוס ומינוס, לא לשכוח. אז מינוס 1.5 0 ו-1.5 0. אלה נקודות החיתוך עם הצירים. אני מניח שבשלב הבא ירצו קיצון. כן, חיתוך עם הצירים וקיצון. מיצוי שיעורי נקודת הקיצון ביחיד. שימו לב, זה ביחיד. נקודת הקיצון של הפונקציה וקיבלו את סוגה. בשביל זה אנחנו צריכים לגזור. אז אנחנו עושים נגזרת של מונה כפול מכנה. נגזרת של מונה. נגזרת של 9 זה 0, אז אין לנו מה לעשות עם זה. נגזרת של מינוס 4x בריבוע. ה-2 יורד למטה, זה מינוס 4 כפול 2, כלומר מינוס 8x. נגזרת של המונה כפול המכנה. פחות זה בנוסחה. פחות, עכשיו נגזרת של המכנה. מה הנגזרת של המכנה? נגזרת של 1 זה 0. נגזרת של מינוס x בריבוע, החזקה יורדת למטה, זה מינוס 2x. שימו לב, מינוס של הנוסחה ומינוס שהבאנו מהגזירה. נגזרת של המונה, של המכנה כפול המונה. וכל זה חלקי מכנה בריבוע. 1 מינוס x בריבוע בריבוע. נפתח סוגריים ונראה מה יוצא לנו.
מינוס 8x כפול 1, מינוס 8x כפול מינוס x בריבוע, מינוס כפול מינוס זה פלוס, 8, x כפול x בריבוע זה x בשלישית. אנחנו מחברים את החזקות, פה בעצם רשום x בחזקת 1, x בחזקת 1 כפול x בחזקת 2, מחברים את החזקות, זה 8x בשלישית. זה מינוס מינוס פלוס, עכשיו 2x כפול 9 זה פלוס 18x. 2x כפול מינוס 4x בריבוע, אז 2 כפול מינוס 4 זה מינוס 8, ועוד פעם יש לנו x כפול x בריבוע. כופלים, שיש לנו דבר כזה. אז זה מינוס 4, מספר כפול מספר זה מינוס 8, x, x'ים עם x'ים, אם יש כפל בין כולם, כן? אז x בחזקת 1, x בריבוע זה x בשלישית. וכל זה חלקי המכנה בריבוע. המכנה אנחנו כמעט שלא נתעסק איתו, לא כמעט. ולכן העיסוק שלנו הוא במונה. אנחנו רואים 8x בשלישית, ומינוס 8x בשלישית נפל. מינוס 8x ועוד 18x. מינוס 8x ועוד 18x זה 10x. וזה חלקי המכנה בריבוע. השלב הבא, יש לנו נגזרת, אז לוקחים אותה ומשווים ל-0. כן? רוצים לדעת קיצון, לוקחים את הנגזרת, משווים ל-0. אז גם פה, ברגע שיש לנו מונה ומכנה, אם אנחנו רוצים לבדוק מתי זה מתאפס, מספיק לקחת את המונה ולהשוות ל-0. 10x שווה 0. זה לא שאסור לקחת את כל זה ולהשוות. אתם בטח לוקחים את הכל, משווים, עושים כפל בהצלבה עם 0, ואז המכנה נעלם לו. אבל אם אתם מבינים שברגע שהמונה מתאפס, אז הכל מתפפס, אז אני מבין שאני יכול לקחת רק את המונה. אני אחלק ב-10, יפה, יצא לנו נקודת קיצון. אחת, חשודה, אחת. תכף נבדוק בטבלה, נבדוק את הסוג שלה. אבל בינתיים, לפני זה, תמיד נמצא את ה-Y. לפני טבלה נמצא את ה-Y, את זה כבר עשינו. ה-Y שלה זה 9, אז זה חוסך לנו לבדוק שוב או להציב במחשבון. שלב הבא זה טבלה. מה אנחנו עושים בטבלה? את נקודת הקיצון ואת תחום ההגדרה. תחום ההגדרה יש לנו מינוס 1 מפה, ויש 1 פה, ויש את 9, סליחה, 1 פה, ו-0 יש לנו באמצע, זה נקודת קיצון. אנחנו צריכים להציב מספר פה, מספר מפה, כדי לבדוק עלייה וירידה בכלל. ו-2. כן, אנחנו צריכים את זה בשביל הסרטוט. עכשיו תראו, זה קל, או שתעשו במחשבון, אבל אנחנו לא מציבים בכל הנגזרת. מספיק להציב רק במונה. כי המכנה הוא חיובי, אתם רואים בחזקת 2. משהו במספר. חוץ מ-0. מספר בחזקה זוגית, בחזקת 2, בחזקת 4, זה תמיד יהיה חיובי. ואנחנו מתעניינים רק בסימן של הנגזרת, אם היא חיובית או שלילית, אז אפשר להציב רק במונה. וזה מאוד קל, אפשר אפילו בעל פה. 10 כפול מינוס 2 זה מינוס. זה מינוס 20, אבל זה מינוס, חיובי כפול שלילי. 10 כפול מינוס חצי זה מינוס 5, זה מינוס בכל מקרה. חצי כפול 10 זה 5, אבל פלוס. 2 כפול 10 זה 20, זה פלוס. אז יש לנו פה ירידה, היכן שהנגזרת שלילית, הפונקציה יורדת. הפונקציה יורדת פה, הפונקציה עולה פה, והפונקציה עולה פה. אז אנחנו יכולים לומר שהנקודה הזו היא נקודת מינימום. יש ירידה ואחר כך עלייה, אז זו מינימום. בשלב הבא יבקשו שמיצו את תחומי העלייה והירידה. אני לא כותב את זה, יש לכם פה עלייה, עלייה. לא לעשות ברצף, שימו לב, עלייה, הנה אני אכתוב בכל מקרה. עלייה בחלק הזה, x גדול מ-1, לא לעשות מפה עד לפה. ובין 1 ל-0, בין 1 ל-0, נרשום את זה ככה. ירידה, פה, x קטן ממינוס 1, ופה. לא לעשות מפה עד לפה, x קטן מ-0, אלא כמו שזה בטבלה. x קטן מ-0, x גדול ממינוס 1. ועכשיו רוצים סרטוט של גרף הפונקציה. נעשה דבר כזה. אסימפטוטות, אני תמיד מתחיל מהאסימפטוטות, y שווה 1, x שווה 1, x שווה מינוס 1, מה עוד יש לנו פה?
היה y שווה 4, בואו נראים את זה קצת למעלה. זה y שווה 4. אז יש לנו נקודת קיצון, והיא מינימום 0.9, זה גם חיתוך עם הציר y. היא קצת יותר גבוהה, אז נשים אותה פה, זה מינימום, אני עושה קערה כרגע, אני לא מסרטט. מה עוד? יש לנו חיתוך עם הצירים. יש לנו 1.5 ומינוס 1.5. 1.5 זה פה, ומינוס 1.5 זה פה. זהו, סימנו את כל הנקודות, בואו נסרטט. יש לנו פה נקודת מינימום, אז הנה, זה ככה, לא לשכוח להיצמד לאסימפטוטות האנכיות האלה, להיצמד אליהן. עכשיו צריך גם פה לסרטט, בצד מימין לאחד. הפונקציה פה, בחלק הזה, היא עולה או יורדת? אני רואה שהיא עולה. יפה, היא עולה והיא חותכת את ציר X פה. והיא צריכה להצמד לאסימפטוטה הזו ולאסימפטוטה הזו. אז הנה. ונצמדת לאסימפטוטה אופקית. בקצה השמאלי, משמאל למינוס 1, תראו מה הפונקציה פה, יורדת. הנה, יש פה את החץ מהטבלה. יורדת. יורדת וחותכת את ציר X. יורדת וחותכת את ציר X פה. אז הנה, ירידה. חותכת ציר X, מגיעה לאסימפטוטה האנכית ונצמדת אליה. גם פה, נצמדת לאסימפטוטה. ולכן זה יהיה הסרטוט. נתונה, הפונקציה GX שמקיימת, G tag שווה FX. לפונקציה FX ו-GX יש אותו תחום הגדרה. מצאו את שיעורי ה-X של נקודות הקיצון של GX וקיבלו את סוגן. רק את ה-X, רוצים רק את ה-X של, של הקיצון של GX ואת סוגן. אבל בואו נראה מה המשמעות. נתונה פונקציה GX, שאנחנו לא יודעים איך היא נראית, וכשכתוב פה שהיא מוגדרת בתחום, ל-FX ו-GX יש אותו תחום. אל תשברו את הראש, כאילו הם שתי מוגדרות באותו מקום. כמו שזו, X שונה מ-1 ומינוס 1, גם זו, גם G, X שונה מ-1 מינוס 1. אין פה עניין יותר מדי של דברים שאנחנו צריכים לעשות איתם, משהו. אבל אומרים לנו ש-FX, הפונקציה זו שחקרנו זו, היא הנגזרת של G. היא הנגזרת של G. אז בואו במקום FX נרשום פה G-tag. ועכשיו רוצים שנמצא את הנקודות קיצון, רק את השורי ה-X, שנקודות הקיצון של הפונקציה G. איך מוצאים נקודות קיצון, את ה-X'ים של נקודות קיצון? לוקחים נגזרת. יש לנו את הגרף של הנגזרת. לוקחים את הנגזרת, משווים אותה ל-0. מה זה משווים אותה ל-0? מבחינה גרפית, זה בודקים איך אני חותכת את ציר X. שוב, אנחנו על FX, זה FX שבעצם G-tag. אם אני רוצה לדעת איכן הנגזרת G-tag מתאפסת, מתאפסת זה חותכת את ציר X. בסדר? טכנית, אם היה לנו את הפונקציה, היינו גוזרים, לוקחים, עושים שווה 0 ופותרים. 6 גרף זה יותר קל. G-tag מתאפסת ב... זוכרים מה זה היה? חיתוך עם הציר X של זה. ב-1.5. G-tag מתאפסת ב-1.5 ומתאפסת במינוס 1.5. אז יש ל-GX שתי נקודות קיצון. אחת... ב-1.5, והשנייה במינוס 1.5. בואו נראה איך נקבע את סוגן. מה אנחנו עושים כדי לקבוע את הסוג? אנחנו בודקים איכן הנגזרת של הפונקציה חיובית ואיכן הנגזרת שלילית. בואו ניקח את 1.5. משמאל ל-1.5 זה פה, זה הגרף של הנגזרת, הזכרו, זה הגרף של G-tag. הנגזרת שלילית היא מתחת ציר X. הגרף שלה מתחת ציר X. ומימין ל-1.5, זה הגרף של הנגזרת, הנגזרת חיובית, הגרף שלה מעל ציר X. אז אם זאת G-tag, כן, זאת G-tag, היא שלילית פה, מה זה אומר על G? שהיא יורדת. G-tag, הנגזרת חיובית, חיובית בחלק הזה, מה זה אומר על הפונקציה עצמה? על G, שהיא עולה. ולכן רואים שב-1.5 יש לה מינימום. את אותו ניתוח נעשה פה, גם עם מינוס 1.5. משמאל למינוס 1.5, הגרף מעל ציר X, זה אומר שהנגזרת חיובית. גרף מעל ציר X זה נגזרת חיובית, הפונקציה חיובית. ופה, פונקציית הנגזרת. ופה הנגזרת שלנו, G-tag, היא שלילית, הגרף שלה מתחת ציר X. אז זאת G-tag, מה זה אומר על הפונקציה עצמה? אם הנגזרת שלך חיובית פה, את עולה. ואם היא שלילית פה, את יורדת. עלייה ירידה, יש לך נקודת
מקסימום. האם יש עוד משהו לעשות פה? לא. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו נפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.